שיעור היום זה על כעס והתמודדות על כעס על פי ההלכה. דיברנו היום, יצא לי לדבר עם כמה אנשים היום על כעס, וככה יצא בהשגחה פרטית, וזה השיעור שהכנו על כעס והתמודדות על כעס. אנחנו נלמד 14 הלכות של כעס, 14 שאלות ותשובות. למה נלמד 14? כי יש מצווה כל יום ללמוד שתי הלכות. אז ככה צמצמנו את זה לשבוע, זה נקרא השיעור 14 מי יודע. יש גם מצווה להגיד דבר בשם אומרו, אז כל מה שאנחנו נקרא זה מאתר ישיבה, ישיבה.org. בוא, תכנס אחי. עדיף בחוץ, תשים את זה בחוץ שיתייבש. כן, יבש? אז שים בחוץ, אז בכל אופן. חברים, יש מצווה להגיד דבר בשם אומרו, אז כל השאלות והתשובות מאתר ישיבה.org. יש ארבעה מידות, נתחיל ככה בהקדמה קצרה, יש ארבעה מידות בכעס. מה זה, מה פרקי אבות אומר? יש ככה, נוח לכעוס ונוח לרצות, יצא שכרו בהפסדו. זאת אומרת, בן אדם שקל נוח לו לכעוס, הוא כועס מהר, אבל נרגע מהר, יצא שכרו בהפסדו. קשה לכעוס וקשה לרצות, יצא הפסדו בשכרו. זאת אומרת, אחד שהוא קשה לו לכעוס, אבל אחרי שהוא כועס, אז קשה להרגיע אותו, יצא שכרו בהפסדו. קשה לכעוס ונוח לרצות חסיד. אחד שהוא קשה לו לכעוס, וקל מאוד לרצות אותו, וקל מאוד להרגיע אותו, הוא נקרא חסיד, ולשם אנחנו שואפים. גם הפודקאסט שלנו נקרא שנהיה חסידים, אמן בעזרת השם? אז בעזרת השם שנהיה חסידים. אמן. אבל המידה האחרונה זה אחד שנוח לכעוס, שהוא כועס מהר, וקשה לרצות, רשע לו עלינו. זאת אומרת, אחד שקל לו, הוא כועס מהר, וקשה מאוד להרגיע אותו, חרמנו, זיכרונם לברכה, קוראים לו רשע. רשע גמור. רוצה להגיד עוד משהו על הכעס, קטן, מרבי נחמן מברסלב, הוא אומר, על ידי הכעס, חוכמתו מסתלקת. זאת אומרת, בשום פנים ואופן, עדיף לנו להיות חסידים, שיהיה מאוד קשה להכיס אותנו, ומאוד קל להרגיע אותנו. זה מאוד מאוד חשוב, שלא תסתלק לנו החוכמה, וזה עושה עוד בעיות, אנחנו נדבר על זה במהלך השאלות ותשובות. שאלה ראשונה. אני וחבר הסתכסכנו, ואמרתי לו דברים שלא הייתי צריך לומר, לאחר תקופה שלא ביקשתי סליחה, הוא לא סלח. ביקשתי עוד 3 פעמים, הוא עדיין לא סלח. מה עליי לעשות, חברים? לא. פעם שלישית זה כבר היה אמור להיות. יפה, בדיוק, אתה צודק, חיים. עדיף להתרחק לזמן מה עד ששניכם תירגעו. ביקשת סליחה, 3 פעמים לא עבד, ביי ביי, רחוק. להתרחק מהבן אדם. שלום רב. סיטואציות במשפחה, תראו כמה כעס הורס משפחות. כמה כעס עושה טראומות לאנשים, אנחנו נדבר על זה גם לקראת הסוף. שלום רב, אחי מתנהג לא יפה לאימי. האם עליי להתערב בתור אחותו? בטח צריך להתערב. היא אחותו. נכון. אז בהחלט צריך להתערב, אבל צריך לדעת מתי. זאת אומרת שבאמצע המריבה, באמצע שהוא מדבר אליה לא יפה, שלא בכעס ולא בשעת מעשה לדבר איתו. שיושבים רגועים, מדברים. על חשיבות העניין של כיבוד הורים, מה לעשות כדי שלאמכם יהיה קל ונוח, ולבחור כיצד שניכם תטיבו עם אמכם על כל מה שעשתה למענכם. ענה על זה הרב חיים שרייבר. זאת אומרת, שאתה הולך להוכח בן אדם, זה לא שהוא כועס עכשיו, אתה תגיד לו לא, אתה לא יכול לכעוס. כשבן אדם כועס, אתה עוזב אותו בשקט, בשעת מעשה אתה עוזב אותו בשקט, אתה עושה פלן. לדוגמה, מזמין אותו למסעדה, חוויה חיובית, ומדברים ברגוע, ששניכם שבעים, בדרך כלל שגבר הוא שבע, אז הוא רגוע מאוד, ואחרי סיגריה. בתור אחות לא, למה?
אני הרבה... אבל זהו, כבר... ענינו. לפי המצב, כמובן, אם אתה... אבל יש דרך לכתור. יש לי מידת כעס מאוד גדול, והוא נובע בעצבים עם המון אגרסיות שבאה מיוחד כלפי אנשים קרובים אליי. יש לו אגרסיות לאנשים קרובים אליו. מה לעשות? אני מעוניין מאוד לתקן מידה זו ולהשתלט על העצבים. מה הרב מציע לעשות? מה לעשות שבן אדם כועס על האנשים שקרובים אליו? מה לעשות? קודם כל להירגע. לא גוד שתי כוסה. מה יש? מה קרה? מצקה. תעבור בית אחר, הכי טוב. אל תהיה לך קרוב אליי. אז זה פתרונות כבר לכעס, זה מאוד חשוב לעבוד על זה חברים, זה טוב שאנחנו מודעים לבעיה וכל אחד יש אלף שיטות לעבוד על זה וכל אחד יעבוד בשיטה שמדברת אליו ועצם הזה שאנחנו מודעים שזה בעיה וזה בעייתי לכעוס, אז צריך לטפל בזה. אז הוא אומר, תשמע, יש אנשים, לפעמים יש נטייה טבעית לאנשים, יש אנשים שיותר חמים, יותר עצבניים, יותר כועסים, הוא נולד עם זה, אין מה לעשות, יש נטייה טבעית לכעוס גם. כמו שיש בן אדם שהוא נולד צמא דם, או בן אדם שהוא הוא גנב, או, כל, או בן אדם שהוא קלפטומן וכן הלאה. זה מחזה, זה מידה, מידה מולדת שצריך לעבוד עליה. לפעמים יש נטייה טבעית, הוא אומר. לפעמים יש נטייה טבעית. במקרים קשים, במקרים קשים אתה סובל הרבה מזה, ואתה כועס באמת הרבה. קודם כל יש תרופות מרגיעות, ברוך השם, היום יש תרופות מרגיעות. יש תרופות מרגיעות טבעיות גם, שמרגיעות, אחלה יש באמזון, ב-1999, גם כשר וגם מרגיע. ויש יום ולילה. לא, יש נטייה טבעית, ויש תרופות שאתה צריך לקחת, מה לעשות? אם אתה צבין כל היום, אתה צריך להירגע. זה לא טוב. זה גם ידוע מבחינה בריאותית, שזה גורם להרבה הרבה הרבה מאוד מחלות, זה גורם לדיפרסיות, זה גורם לשבצים, הבן אדם כועס, זה לא עושה לו טוב מבחינה בריאותית. אגב, כל השאלות זה בנושא כעס? כן, 14 שאלות בנושא כעס. וחברים, לא לשכוח לפרגן, מאוד מאוד חשוב מי שרואה את השיעור שלנו ביוטיוב, בפודקאסט, ברשתות החברתיות, שאחרי שאני אפרסם את הזה בקבוצות הוואטסאפ השונות, לשתף, לשתף, לייק. בוואטסאפ? לא, תעשה, לא, תעשה פורוד. לא, תעשה ש... אתה... עצם העובדה שאתה פה זה לייק. לא, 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 זה שאתה פה זה לא לייק, עצם העובדה שאתה... כי בסך הכל, בסוף היום, כמו שדיברתי לכם, ככה... ככה עובד האלגוריתם. ביוטיוב יש לייק, בטח. יש לוקו. בכולם, בספוטיפיי, בגוגל, בכולם, כולם. שנהיה חסידים, אמן. אין בעיה. שלחתי קישורים. שנהיה חסידים, אמן. שנהיה חסידים, אמן. בספוטיפיי? כן. בעברית. חברים, אז מישהו כועס כל הזמן, בוא נמשיך בשיעור, אבי, בוא נמשיך בשיעור, תנו לי, התכוננתי, תנו לי את החצי שעה שלי ונמשיך קדימה. אך הפתרון הטבעי ביותר והטוב ביותר, הוא אומר, לימוד הוא בעיקר לימוד תורה. כך כתב אור החיים, כי ישראל לא שמעו על משה מקוצר רוח, משום שלא היו בני תורה. וטוב תעשה אם אחרי כל פעם שתיחס, תיתן 10 שקלים לצדקה. אז זה גם פתרון. קודם כל, זה שלומדים על כעס, זה כבר כאילו זה עוזר לנו להתמודד עם הבעיה. זה עוזר לנו מאוד להתמודד עם הבעיה. והוא אומר גם, תן, כל פעם, יש כזה, אתה יכול לעשות עם עצמך חוק. כל פעם שאתה כועס, אתה שם, לא יודע, $5, 10 שקל, וכן הלאה, לצדקה. משהו שיעצבן אותך עוד יותר. אבל ככה אתה יכול למדוד את זה גם. בדיוק, בדיוק. יש, אזן על זה הרב דוד חי הכהן. יש פה כמה שאלות המשך בנושא, ויש כמה דעות, וכל אחד מה שמתאים לו יותר. כל אחד מה שמתאים לו יותר, אבל הכי חשוב זה לא לכעוס. מה הדבר הטוב ביותר להוציא כעסים ותסכולים? אז הוא אומר ככה, רגע.
רגע, יש שני סוגי כעסים, בוא נלמד על זה. יש שני סוגי כעסים בדרך כלל שקורים, בוא נראה. יש כעס מקומי, שזה אצלך, שנובע מהצפה של רגש. הנובע מכך שמשהו שציפיתי שיתנהל לפי תוכנית, שחשבתי עליה לא קורה. במקרה הזה הדרך להתנתק מהרגש. זאת אומרת, למה הרבה אנשים כועסים? למה הרבה מאוד אנשים כועסים? בגלל שהם ציפו שיקרה משהו, וזה לא קרה. ציפית שיקרה משהו בדרך מסוימת, וזה לא קרה. זה בדרך כלל מה שמדליק לך את הכעס בתוכך. אז קודם כל צריך להתנתק מהרגש הזה, קודם כל מהר, להתנתק ישר מהרגש, אתה מרגיש שהכעס מתחיל להציף אותך, אז להתנתק ממנו, לא להתרכז בו, להעביר נושא, אתה יודע, אנחנו שולטים, אנחנו לא שולטים על המחשבה הראשונה שלנו, בני אדם, לא שולטים, אבל אנחנו כן שולטים על המחשבה השנייה שלנו, זאת אומרת, בא לך מחשבה בראש, אתה יכול להמיר אותה, אתה יכול לתרגל את זה, זה דבר ידוע, אנחנו לא שולטים במחשבה הראשונה, הכעס מציף אותנו מהרגש, אבל אז אנחנו יכולים להמיר אותו למשהו אחר. קודם כל, תדע לך, אז קודם כל, כדאי להשיח את הדעת, כל אחד משהו, אתה יודע, לראות קריאת פרק תהילים, או שטיפת פמינים במים קרים, כמו שאומרים, אז יש, צריך למנוע את ההשתלטות באופן מקומי. גם הקטע הזה, הקטע הזה האמיתי, היותר עמוק של זה, זה אני אוסיף מעצמי, זה שאם אתה כועס, וכאילו, בגלל שמשהו לא יסתדר לך, זה אומר שיש לך בעיות באמונה. זה אומר שאתה, קודם כל יש לך בעיות בגאווה, שאתה חושב שהכל צריך ללכת לפי הדרך שלך, ואתה מתקתק את השעון, אתה כאילו קובע איך השעון יתנהל, ואיך הכל יתנהל, אז זה גם קטע גאוותי, וגם גם באמונה, כי זה בסך הכל, אתה יודע, הכל מהשם יתברך, ואם מישהו יכניס אותך, אם הוא לא עשה, קרה, הכל קרה מלמעלה, מה שנקרא. אם זה קרה, זה קרה, זה לא כמו שתכננת, אבל זה לא סיבה לכעוס, שאם זה לא משהו שמצחה בעיניך, יש דרך לתקן את זה. אבל לכעוס זה לא המקום. ויש כעס אחר, זה אמרנו כעס פנימי, שתכננת משהו וזה לא יסתדר, אמרת לבן שלך לעשות משהו, לא יסתדר לו, קרה הפוך ממה שתכננת, אז אתה כועס עליו. אבל הקטע הוא, אתה עדיין אוהב אותו ואתה כועס, זה בעיה גדולה. אתה, חוכמתך מסתלקת. אתה לא כועס. כועס. יכול להיות, אתה, אצלך אני מאמין, יכול להיות. ויש עוד סוג של אחד של כעס, זה כעס ראשון אמרנו, נכון? ויש כעס שנמשך לאורך זמן, זה כעס שקשור שמשהו באישיות או בהתנהגות של האחר שמעורר את הכעס. זאת אומרת, יש אנשים שמדליקים אותך באופן טבעי. כן, אני עובד עם אלפי אנשים כל שנה, ויש אנשים שהם מדליקים אותך סתם, עצם מאותם, כאילו, משהו בהתנהג, משהו מדליק. בדרך כלל זה אצלך גם, אבל העצה בשביל הכעס הזה, זה פשוט להתרחק. להתרחק מהבן אדם. מה שגורם לך לחוס, להתרחק מזה. אם אתה יכול. להתנתק ולתפוס מרחק. ואז, את אותו רב, זה עונה אז הרב שי ויצמן, ואז אותו רב נשאל שאלת המשך, אותו אחד ששאלה, או מישהי אחרת שאלה, אבל היא אומרת, במקרה הזה, זה אח שלי שמעצבן אותי. זאת אומרת, אח שלה, מה, אז מה, איך תתרחק מאח שלך? ריבים בין אחים, זה בדרך כלל קשור לקשר, חבל שהקשר נעשה בצורה עקומה. הדרך היא לחפש קשר עם אחיו בצורה נינוחה ונחמדה. תכין לו אוכל וכדומה, זה ללא, ותפנקי אותו ועניינים, וזה לא קשר למקרים שהוא מרגיש אותך. תפתחי את הקשר בשעת הרגיעה, כך אולי יהיה צורך לקשר בצורה, לא יהיה צורך לקשר בצורה של כעס. זה ויעשה לה את זה כל הזמן, ואז יכול להיות, יכול להיות, אבל אני חושב שאם אתה נותן למישהו רב, אני לא תהיה מה אחר היה שואל את השאלה, מה עובר? זו שאלה טובה. אבל בואו, שכן לאוכל? כן. אבל בוא נפתח את זה, אז קודם כל, אבל כולם מסכימים שזה בעיה בקשר, כולם מסכימים שיש פה בעיה שהקשר נבנה בצורה עקומה וצריך לבנות אותו אחרת. בפעם אחת דיברנו על זה בשיעורי זוגיות שלנו, שצריך להיות רשיו, זאת אומרת, רשיו של 21 ל-0, כאילו, זאת אומרת, אם אתה רוצה שהמערכת זוגית שלך תהיה טובה ותחזיק לאורך שנים, אז עשו מחקר הזה, אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל אני חושב שאני זוכר 21 על 1, זאת אומרת, על כל אירוע שלילי שקורה ביניכם, תמיד בזוגיות קורה, או כל זוגיות, אתך והשותף, כשאני אומר זוגיות, אני מדבר על זוגיות כללית, אתה והשותף, אתה והחבר, אתה והאח, ואתה וכולם,
אם אתה רוצה שיהיה לך זוגיות טובה, וכמובן אתה והאישה, אם אתה רוצה זוגיות טובה, אתה צריך לשמור על רשע של 21-0. זאת אומרת, 21 חוויות חיוביות שעוברים ביחד, ואז יכול להיות חוויה שלילית. אבל לא יכול להיות רצף אחר. כאילו, הרצף צריך להיות 21, לפחות 20 פלוס חוויות חיוביות, ואז יכולה לבוא חוויה שלילית. כמובן שהיא לא יכולה להיות קיצונית ועניינים, אבל כן יכולה לבוא, וזה די בריא, וזה די טבעי, בוא נגיד. שכו... לא, לא, אבל אתה צריך לעבור 221 ימים טובים. ואז יש לך... כמובן, אבל צריך לעבור הרבה חוויות טובות ביחד. וזה בעצם מה שהרב אומר לה פה. בעצם תעברי חוויות טובות עם אחיך, ותבנו את הקשר ממקום אחר. תתחילו לבנות את הקשר ממקום, לא ממקום של כעס וכעסים. תנסו לעבוד על הקשר בצורה חיובית. ואז שאתם בטוב, שאיכנת לו אוכל, ושאתם סיגריה ביחד, ואתם רגועים עכשיו, ושתיתם כוס יין, ויצאתם לבלות, ועשיתם ככה איזה 21 אירועים, עכשיו אתם יכולים לדבר גם על הדברים שמעצבנים אתכם, אבל גם מתוך רוגע. לא ממקום שיפוטי, אלא ממקום של לנסות להבין אחד את השני. עוד אחד שואל ועוד רב אחר רונה, איך שולטים בכעס? אחד הבעיות המרכזיות שאני מתמודד איתה הוא כעס. ולמרות שאני נבק בו, לפעמים אני מאבד שליטה וצורח על אשתי ואימי וכו. הדבר פוגע באנשים שהם מאוד יקרים לי, מה עושים? שימו לב, הוא מרגיש שזה הורס לו והוא צודק. זה הורס את החיים. בן אדם לשלום... זה היה כבר לפני ככה, אם הוא עושה את זה על אמא שלו, הוא עושה את זה גם לשתות. בדיוק, אבל זה הורס את החיים, זה הורס את הקשרים, זה הורס את החיים, זה גורם לגירושים, זה יוצר צלקות לאנשים שאתם כועסים עליהם. זה הורס את החיים, עדיף לא לכעוס. אז בשביל זה אנחנו ננסה להתמודד עם זה ולא לכעוס. אז כמובן הרב אומר לו ככה. מידת הכעס היא מידה מצו... אבל פה הוא מכה גם קיצוני כזה נשמע. כן, בן אדם שצועק על אשתו ועל אמא שלו ועניינים, זה נשמע לי מקרה מאוד מאוד קיצוני. למה? אני יכול להבין את זה. אתה יכול. אבל שוב פעם... בהצלחה בחיים. צריך 21 חיוביות, כמו שאמרנו. מידת הכעס היא מידה מצויה. ידוע שלכל אחד יש מידת כעס במידה כזאת היא או אחרת. כפי שאתה מרגיש, היא גם ממש יכולה להרוס. הוא מרגיש בעצמו שזה יכול להרוס. מה שאנחנו בונים בחודש, יכול כעס אחד להרוס. מה שבנית במשך חודש עליהם, יכול כעס אחד להרוס. הוא נותן לו עוד שיטה. למדנו כמה שיטות כבר היום. אחד זה להתרחק, אחד זה לדבר על זה, אחד לבנות חיוביות, אחד להבין שזה בא מתוכך, להבין שזה מהגאווה. הוא נותן פה עוד שליטה. אתה יכול לקרוא את איגרת הרמב״ם כל יום, כל אחד בהחלט, אבל לא, תדע לך שאני, היה לי גם, אני בצלח כל יש לי דם רוסי, ואני לוחם בטבע שלי, ואני עושה קיקבוקסים ועניינים. אז אני בן אדם חם מטבעי, עצבני מטבעי, אבל יום אחד, שנה אחת לקחתי פרויקט, ובאמת למדתי מאיפה בא הכעס, ברגע שאתה לומד על זה, ברגע שאתה הופך שהמוח יהיה שליט על הלב, ברגע שהמוח שלך שליט על הלב, זה בעזרת השם נלמד בשיעורי טניה, איך עובדים על זה, אבל זה בן מלך, בן מלך זה שהמוח שלו שליט על הלב, מוח, לב, כליות. אתה צריך שהמוח, אתה מאלף את המוח לחשוב כמה כעס הוא רע וכמה לא, ואתה נותן למוח לשלוט על הלב. זה מאוד מאוד חשוב, זו תכונה מאוד מאוד חשובה. אז אתה יכול לעשות את זה רק על ידי לימודים. אז אתה לומד על כעס, יש מלא ספרים על כעס, ואיך להתמודד עם כעס, ויש מלא הרצאות על כעס, ויש טד טוקס וטד שמוק, ורב כזה, ופרופסור כזה. יש מלא דרכים בכל אחד, אתה יודע, אבל ברגע שאתה לומד על זה, ואתה יודע כמה זה הולך להרוס לך, וכמה זה לא שווה, ומאיפה זה בא מעצמך, אז אתה יכול אולי לאחוז בזה, ולהשתלט על זה, ולעצור את עצמך הרבה פעמים. לא רוב המקרים, זה לא ביטחון של 100%, אבל כן אתה יכול להעמיד הרבה את ה... את ה, את ה, את ה אני, ככה, לי זה עבד. הוא אומר, הנה, יש שיטה, אני לא יודע מאיפה זה, אני חושב שזה אולי מהגמרא, או לא יודע, סיפורי צדיקים, מסובר על רבי אמרם, שהתמודדות שלו עם יצר העריות דווקא, שאליו נקלע כששבועיות היו מצויות בעליית ביתו, הוא צעק, אש בבית אמרם, אש בבית אמרם. זאת אומרת, כל פעם שהיה לו שבועיות בזה, הוא היה לו, הוא היה נגוע, היה לו מידה של עריות, כאילו, היה לו מידה של עריות, איך קוראים לזה? והוא היה קורא כל פעם שהיה לו שבועיות בבית, לא יודע באיזה תקופה. ספציפי שהיה.
סיפור ספציפי ש... נקרא לא יכול לעשות את זה. פשוט צעק. מאיפה הסיפור הזה? בגמרא. מסכת קידושים. הוא צעק בבית. אש בבית, אש בבית של עמרם, אש בבית של עמרם, היו באים מלא אנשים, אז הוא לא יכול לעשות את זממו. ואז התלמידים אומרים לו, אמרו לו תלמידיו, ביישתנו, רבנו, אתה מבייש אותנו, אתה צועק פה שטויות, אתה אומר, זאב, זאב, יש לנו אש בבית, אתה מביא אותנו, צועק... זה גילו גם מה הוא רצה לעשות, כאילו, זה פדיחה, זה פדיח גדול. ואמר להם, מה הוא ענה להם? או... מוטב שיתבייש בעולם הזה ולא יתבייש בעולם הבא. ככה הוא ענה להם. ומספר פה הרב הזה שעונה על השאלה, אומר לי יש הסכם עם שכן שבכל פעם שהוא צועק על אשתו, כל פעם שהוא יש מריבה עם אשתו, הוא מצלצל אליו ואני מתייצב בביתו. זאת אומרת, אתה יכול למצוא איזה חבר קרוב, שכן קרוב, ופשוט להצלצל אליו, ברגע שאתה כועס ואשתך יכולה לחייג אליו, והוא מופיע בבית ואז אתה... זה פדיחה. לא, אבל ויכוח אין בעיה להתווכח, אנחנו נתדיין, אבל אם תמצא מישהו שאתה, איזה שכן, מישהו שגר קרוב אליך, שאתה מכבד אותו, שאתה מעריך את דעתו, שאתה מתבייש ממנו, שיש לך טיפה עירה אליו, ופשוט תקרא לו כל פעם שקורה משהו. אם אתה מתחיל לצעוק ואתה מתחיל לריב עם אשתך, תקרא לו, ואז הוא מתייצב לך בבית, שותה איתך קפה, והעניינים נרגעים, כי אתה לא תצעק על אשתך ליד אנשים, נכון? אף אחד לא... אתה לא תלך בקניון, אתה לא תלך בקניון ותצעק על אשתך מול כולם, נכון? לא, היום כבר לא. אני חושב שאם הייתי קורא לך... חבר, זה יכול להיות קטסטרופה יותר גרועה. אין איזה אישור... הכל יחסי, זה לכל אחד... אה, אין דיבור מזה? מותר להם בכל מקום, לא? מרוקאים גויים, גויים. הוא אומר פה עוד שתי עצות, אחד שדיברנו כל פעם אחד, אם זה לא כל כך בלתי נשמעת, אולי תקנוס את עצמך כל פעם בסכום לצדקה, כל פעם שאתה כועס, תעשה סיכום חודשי, שים כסף לצדקה, וכל פעם תשים $1,000 לצדקה. והוא אומר בסוף, ואם כל העצות האלו אינם מועילות, תפנה, אם העצות האלו לא מועילות לך, אם העצות לא מועילות, תפנה ליד שרה. כנראה שליד שרה יש מחלקה שעוסקת בעזרה בנושא, ושם יעזור לך בטיפול יחידני או טיפול קבוצתי. זאת אומרת, תיקח לטיפול מקצועי. אם אתה רואה שאתה לא משתלט על זה, ואתה הורס לעצמך את החיים, ואתה הורס לעצמך את הזוגיות ואת המערכות יחסים שלך, תפנה לעזרה מקצועית. יש גם, כן, יש בארץ יד שרה, כנראה הם עושים את זה בהתנדבות, ברוך השם. יד שרה עושה בהתנדבות את זה? כן. רגע, רגע, אבל אחרי זה. נכון? מישהו, מי מכיר פה את הפתגם? למה? האדם ניכר בכיסו, כוסו וכעסו. אבל הוא נמדד. ניכר. לא, הוא נמדד בכיסו. ניכר. מה זה ניכר? מה זה המילה ניכר? שאלה טובה, שאלה טובה. מכירים אותו? ניכר, נון יוד חף רש. לא, אני יודע איך הוא נמדד, אני יודע הכוונה. איך שאתה מכיר אותו? איך אתה שמכיר, מזהה אותו. כן. איך אתה מזהה אותו לפי הכעס? אבל למה כעס? למה כעס כזה חשוב? אדם ניכר... כוסו וכעסו. בכעס ובכוסו. איך שהוא שותל הכל. אבל למה כעסו? למה חזל אמור גם כעסו? למה הם קבעו כעסו? מי ירצה להיות עם מישהו עצבני? אחד, נכון. אבל הם פה אומר, אומר דעה אחרת טיפה. הוא אומר אדם, הוא טיפה יותר לעומק, מה שאתה אומר רק בצורה אחרת, הוא אומר את זה בטיפה לעומק. הוא אומר, ודאי שבשעת כעס ניכר עד כמה האדם יש בו מידת הגבורה, ועד כמה הוא יכול להשליט על השכל, על הרגש. שאתה, בן אדם שלא, אתה יכול לראות אם הוא כועס, כמה השכל שלו שולט על הרגש. מה אצלו? מה אצלו? מה אצלו? מה אצלו יותר, יותר, יותר חזק, כמו שדיברנו. בן אדם צריך להיות בן מלך, השכל צריך לשלוט על הרגש, לא ההפך.
אז במקרה הזה הספציפי, אנחנו יכולים לראות ש, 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 שאין לו, לו מידת גבורה, הוא לא כזה גיבור. הכוונה באדם ניכר בכעסו, במצב של כעס, השכל מסתלק, והאדם עלול לגלות דברים שלא היה חפץ לגלות. ורק בגלל התפרצות הכעס, הוא מגלה את סודו ומה שנוצר בליבו. זאת אומרת, זה לא בן אדם, בן אדם שכועס, זה גם לא בן אדם אמין. כי אתה יכול להוציא אותו, אתה יכול להוציא ממנו דברים בכעס. זה לא בן אדם אמין. זה הטבע שלהם. עובד, כהנים למשל. עובד על זה. מנתב את זה למקומות אחרים. בן אדם, זה ידוע שכהן, נכון? כהנים יש להם את ה... כתוב, כתוב, כתוב דווקא. אבל מה הגבורות? לבים זה הצרה. אז בשביל זה... לבים יותר, לבים זה גבורות. חיים, חיים, בשביל זה אנחנו עושים את השיעור הזה. כל אחד, מה שזה עוזר לו. אני עושה איגוף תל. אני גם לומד על זה, גם לומד על זה, וגם מוציא אגרסיות, אני מתאגרף. זה מאוד מאוד פשוט, אבל הוא צריך לדעת להשתולל על זה, כמו שיש לך מידת... מייקי עוד לא פתח את הג'ימה, אבל אני לא יודע. חיים, חיים, בוא נמשיך בשיעור, בוא נמשיך בשיעור. הדרך להתמודד עם כעס היא כפולה, גם לברוח ממצבים שמגיבים לכלל כעס. בני אדם עובדים על תבניות, בני אדם עובדים על תבניות. זאת אומרת, כל אחד יכול לדעת, יש מצבים שיחיסו אותו. הוא יודע שהוא נכנס למצב שהוא יחיס אותו. אז תהיה חכם, דקה לפני, שנייה לפני, 20 דקות, יום לפני, פשוט תברח משם, אל תיכנס לסיטואציות כאלו בכלל. אין כאן בריחה שלילית. יש כאן ניסום מוצלח על מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. אל תאבינו לידי ניסיון. זה לא שאתה בורח. אתה פשוט... מה שאתה מתפלל עליו, שלא, שהקדוש ברוך הוא לא יעמיד אותנו בניסיונות, זה אחד הדברים שאנחנו מתפללים עליו, אתה פשוט עוזר לקדוש ברוך הוא, זה כאילו אתה... זה לא, בטח שלא בריחה. יש כאן יישום מוצלח של, של התפילה. יש פה יישום פשוט מוצלח של התפילה. אתה לא יכול לרוץ לכביש ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תציל אותי. כמו אותו דבר. אתה לא יכול לרוץ למצב של מריבה ולהגיד לו, תציל אותי. אתה צריך לדעת להיות מספיק חכם לא להיכנס לשם. אולם כאן האדם שולט שהרי הוא מחליט שלא להביא את עצמו לכלל כעס. החלק השני בהתמודדות הוא ללמוד, אתה מקשיב, ללמוד את המניעים שלך לכעס. רגע, מה בעצם קרה פה? למה אותו בן אדם מכעיס אותי? למה כעסתי בסיטואציה הזאת? תחשוב, תשב עם עצמך, תעשה חשבון נפש, תבדוק מה מביא אותך לכעסים האלו. כל אחד, יש את הסיבות שלו. אבל אחד הסיבות לכעס זה מיעוט אמונה בהשגחה פרטית. אז תלמד על השגחה פרטית. מה שדיברנו מקודם, זה מאוד מאוד חשוב. מי שכועס, זה אומר שיש לו מידת גאווה, שהוא חושב שהכל צריך ללכת להתנהל כמו, וגם אין לו אמונה בהשגחה פרטית. כי הכל בהשגחה פרטית. גם מישהו הלך, נתן לך סתירה ברחוב, זה השגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא שם אותך שם, שתתמודד. היה איזה אחד שקילל לדוד המלך, אתה יודע? שמה? מקשיב. היה אחד שקילל לדוד המלך. אוקיי. כללה נמרצת. קילל אותו, קיצר, חבל על הזמן. אז באו להרוג אותו, אז דוד אמר, עזבו אותו, השם אמר לו כלל. אוקיי. אז מה זה כאן עושים? עושים את השם אמר לו כלל. זה לא באמת ש... כאילו הבן אדם הזה לא היה... נקחה לו, לקחו לו את הבחירה החופשית והוא היה חייב לכלל לדוד. לא. כאילו דוד הבין שעליו נגזר שכללו אותו. זה משמן. כאילו זה השם אמר לו כלל. עכשיו זה לא שבאמת, זה שהוא קילל, זה היה הבחירה החופשית שלו, והוא גם מקבל את שלו, הוא מקבל את העונש שלו את זה שהוא בחר. זה הרגו אותו. כן, בסוד האור גם באמת הרגו אותו, כן. לא באותו יום. לא באותו זמן, לא באותו זמן. דור אחרי זה, דור אחרי זה. הרבה זמן, בואו בדור הבא כבר, כן. זה לא חלק מהסיפור. אבל זה לא, כן, זה לא לענייננו. הוא חיכה דור בכלא. הנקודה זה ש... הוא משוחרר חופשית. שמצד אחד בן אדם לא יכול להגיד, עכשיו נתתי למישהו סתירה, אני יכול להגיד, בסדר, נגזר לו וקבל את הסתירה, מה הבעיה? לא. אני מהצד שלי יש לי את הבחירה. זה שאולי יבוא לי הרצון לתת לו את הסתירה, אז בסדר, אבל יש לי את הבחירה אם לתת לו או לא לתת לו, אבל עכשיו אם אני, מה שאני קיבלתי, מה שקרה לי, אני צריך לדעת שזה היה גזרה, זה... ככה הקדוש ברוך הוא קבע שיהיה לי. זה שזה בא על ידו, בסדר, אז יצא לו לא טוב, שהוא, מה שנקרא, הוא בחר לא טוב, אבל זה לא קשור אליי. זה כבר בינו לבין הקדוש ברוך. יפה מאוד. אז אמרנו ככה, אבל אני אגיד עוד משהו. עוד אחד אחרון. אתם צריכים להבין שעוד יתבונן האדם שכעס זה תגובה אלימה. אתה מקשיב חיים וזה? כעס זה תגובה אלימה. אנחנו צריכים להבין את זה שזה אלימות לכל דבר. אם זה כעס פנימי
אם כעס נימי לא, אבל ברגע שאתה מגיב בכעס, תגובה, זה בתור תגובה, שאתה כועס, ברגע שאתה מוציא את זה, ברגע שאתה אומר מילה אחת שאתה כועס, אתה כבר מתחיל, זה כבר, זהו, זה כבר גולש לאלימות. אדם שחושב שהוא ירוויח מהכעס, והוא ישיג הישגים על ידי הכעס, בדרך כלל הכעס זה דרך קצרה, שנהפכת להיות דרך ארוכה. זה נהפוך, אתה לא תשיג הישגים, אתה תעשה הרבה יותר נזק. יכול להיות שאתה, אתה בא, צועק, אתה מגיע הביתה, צועק על הבן שלך או משהו, אז אתה חושב ש... שהגעת לאיזשהו הישג, אבל ההישג הזה, והוא שתק באותו, לא יודע, הוא צורח, משתולל בבית, צעקת עליו, הוא השתתק, הרגעת אותו, שלחת אותו, לא יודע מה. אבל זה דרך קצרה, שהיא מובילה לדרך מאוד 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 ארוכה. אתה לא טיפלת בבעיה, עשית את הבעיה יותר חמורה, עשית רק תיקון רגעי, אבל בהחלט לא, הכעס לא פתר את הבעיה. קיצור הדרך חוזר כבומרנג, על מי שכועס. ככה ענה הרב שי יוסף ויצמן, ואני אסכם. הדרך להתמודד עם הכעס היא כפולה, לא, הדרך, הכעס זה מידה מאוד מאוד רע, מאוד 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 רע. זה משהו שהוא קיים, זה משהו שאתה צריך לעבוד עליו. משהו שאתה צריך להשתלט עליו, זה אחד התיקונים שלך בעולם, זה לעבוד על המידות, זה בשביל זה באנו לעולם, לעבוד על המידות, גם קינה, כל בן אדם מקנה, וכל בן אדם שלו תאוות ממון ותאוות אוכל, אבל אנחנו צריכים, זה הקטע שלנו כבני אדם, להשתלט על המידות האלו. בטח שיש לכל אחד מידת הכעס, ואנחנו צריכים לדעת לרסן אותה. אז מה הדרך לרסן אותה אמרנו? הוא פה בשאלה הזאת. קודם כל, לברוח ממצבים כאלו, לא להיכנס למצבים, איזה הוכחה מה רואה את הנולד, כן? איזה הוכחה מה עיניו בראשו, לא להיכנס למצב הזה כבר. אתה יודע, אתה מכיר את עצמך, לא להיכנס לשם. והעוד דבר זה להימנע. ללמוד, זאת אומרת, ללמוד מאיפה בא לך הכעס, לעשות תחקיר לעצמך, מאיפה זה בא, ולדעת להתמודד עם זה, לתקוף את הבעיה, לדעת שכעס זה תגובה אלימה, וידעת שזה בעיה באמונה. אתה צריך לעבוד על זה. מה התיקון למידת הכעס? כעסת על בן אדם, מה התיקון? סליחה. לבקש סליחה, זה חשוב מאוד. אבל התיקון... לא לחזור על זה. לא לחזור על זה, בהחלט. בהחלט, אבל הוא אומר פה עוד משהו, צריך להרגיל את עצמך להסתכל בחיוב על אחרים, לסמוך, להסתכל תמיד בעין טובה על אנשים אחרים, אז לא תכעס עליהם, אתה אוהב מישהו ואתה חולה עליו, אתה לא יכול לכעוס עליו, אתה מסתכל עליו בעין טובה כל כך, ולסמוך בהצלחות שלהם, ולרצות בטובתם, ולא לקנה בהם, אז ככה אתה תרגיל את עצמך, ככה רמת הקש שלך הרבה הרבה תרחס, תרד, הרבה נמוך. מה לעשות עם הקש? לוגית למטר. הוא מדבר על זה, שלב ראשון קשה לנו, אבל מחשבה שנייה, אתה צריך כבר ללמוד לעצור אותם. בדיוק. השלב הראשון, האינטואיטיבי... המחשבה הראשונה, אתה לא שולט עליה, המחשבה השלישית, כן. המחשבה השנייה, אתה כבר, אם אתה מגיע לרמה הזאת שאתה מצליח להתגבר עליה, אז אתה צריך שם לעבוד. אם לא, אז שם אתה צריך לעבוד. בדיוק. נדר בשעת כעס, מי שנדר בשעת כעס צריך לעשות התרת נדרים או לא צריך לעשות התרת נדלרים? בטח, צריך. צריך לעשות התרת נדרים, בהחלט. מה אם אתה צריך להגיד את דמטום של אנשים אחרים? זה מחלה. זה מחלה והיא מדבקת. גם אלרגיה וגם הדמטום. בואו אני אשאל אתכם שאלה. מה ההבדל בין ריתחה דאורייתא מול כעס אווילים? ריתחה דאורייתא מול כעס אווילים. אני אפרט. אה, יפה. רשם לתחושה שאתה יודע. עולם שהוא רותח. ריתחה זה רותח. אורייתא, אורייתא זה תורה. מול כעס אווילים. כעס של אווילים זה פשוט. אווילים, אל תלכי. כאשר אני רואה לפעמים אנשים שלמדו הרבה תורה, שהם כועסים או מתווכחים בכעס רב. איך נבדל, איך ניתן להבדיל, האם זה ריתחה דאורייתא או זה כעס שלילי? יש קוראים אלימות, אז הם צעקים. אלימות, צועקים. זהו, אז איך נבדיל שהם בדיוק רבים על הסוגיה בגמרא, אם זה באמת רבים, כאילו עכשיו, זה טוב, זה חשוב. זה קפה ביחד אחר כך. זה חשוב. שהאלים יכולים לשבת בחברת אמריקאים, ולהתווכח פוליטיקה, עכשיו הוא לא יודע עברית.
והוא את ההוא צועק עליו, אבל היא המניה כשמאלני, אבל זה ככה וזה, ואז הם יוצאים לסיגריה, חברות הכי הכי בעולם, והאמריקאים מסתכלים עלינו ככה, כאילו איזה, מה הלך פה, מה קרה פה, כאילו. מאוד ישראלי. אבל איך נדע שהכעס הזה כאילו הוא בסדר ואז יש כעס רע? אם הדעות שהכעס הוא סביב הדעות ולא נגיעות אישיות, זה שהתחלת לקלל והתחלת לרדת עליו באופן אישי ולתת לו מתוק מתחת לחגורה, אז זה כבר כעס של טיפשים. זה לא עוד שזה ריתחא דאורייתא. ככה אתה תדע, אם זה ריתחא דאורייתא או טיפשים מדברים. כעס ועצבות בשבת. אני ואימי בתהליכי תשובה, יש לי אח שאיבד את האמונה. הוא לא כל כך מתחשב בנו בשבתות, מוריד ותולה כביסה בשבת. הם חזרו בתשובה והם גרים שלושה בבית. הוא מפעיל מיקרוגל, סוחט. אחרי זה, זה בהלכות שבת, ביום שבת, אנחנו נשאר בצ'אט. מפעיל מיקרוגל, ולא מזמן קנינו ארונית נעת למטבח, והרכבה שלה ידנית, יש הרבה חלקים וברגים, והכי התעקש להרכיב אותה בשבת. ואני התחננתי, ביקשתי והוא בשלו. יש לי דעה אישית. עצם העובדה שמוכן לעשות כביסה זה כבר משהו, אז אתה עליך על זה כפרה. לתת לו. כל טוב, לך על זה. אם עושה לכל המשפחה. אם אתה עושה את זה בשבת, לך על זה כפרה. למה אני עובדת שלך? הרב ישי ויצמן עונה. בנוגע למתחים, אני יכול לעץ לכם להיפגש מתוך עבירה ננוחה ולהגיע להסכמים בנוגע להתנהלות בבית. צריך להגיע להסכם בנוגע להתנהלות בבית. הם גרים שלושה אנשים בבית וצריך להגיע להסכם. אבל ניתן לסכם שבחדר של אחיך הוא התנהג, אחיך אפשר פשרה, בחדר שלו שיעשה מה שהוא רוצה, בשטחים הציבוריים, מכבד וכן הלאה. צריכים להגיע להסכמות כדי שלא יהיו הרבה מריבות. זה בעיה, איך דתי מכבד בבית? מכבד? מה זאת אומרת? איך דתי מכבד? בבית הפרטי שלו? איך דתי יכול לכבד חילוני במקום ציבורי? מה הכוונה לכבד באיזה כוון? מה זאת אומרת? איך דתי יכול לכבד את זכותו של החילוני למקום הציבורי? כאילו שהולך לים, איך הוא יכול לכבד? זה ברור לך הפוך, אני מבין. לא הבנתי. ברור לך שהוא יעשה מה שהוא רוצה בחדר. אבל מה התשובה? אבל במקום הציבורי יתנהג כדתי, כי הוא מכבד. אמרת לפני חצי שעה משהו שקורה. איך הוא מדליק את האור בסלון? זה זכותו. הוא במקום הציבורי. עוד עלו כבר. אבל הוא רוצה לכבוד אותו. אבל רגע, לפני חצי שעה אמרת שהסטטוס קוו ועומדים. אבל זה לא בדיוק מקום ציבורי. אבל אמרת סטטוס קוו. שאלה יפה, אבל זה לא המקרה. זה לא המקרה לדיוק, כי זה הבעיה. אז הוא בדיוק שם את זה במשפט האחרון. בסוף, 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 בבסיס הזה, הבית לא שלו. הבית שייך לאמא, והיא המילה האחרונה בהחלטות. קודם כל, זה הבסיס לכל ההחלטות. של מי הבית, זה לא מקום בבית ציבורי. זאת אומרת, הפוך זה היה גם עובד. נכון. ברור. צריך לכבד. יש אבא? אין פה בסיפור אבא. בהלכה, בהלכה. אני ראיתי כאן. לא, אבל אם... אני ואח שלי חלנו לחזור בתשובה, והבית לא היה... אבל לפי ההלכה, אם אין אבא, והבן הוא זה שקובע. אח שלי הקטן הגיע, ראה טלוויזיה. לא, אמא אין אבא קורא. הדליקו, חיברו את האור, ההורים שלי. אבל כמו שאתה אומרת, אותו השני... זה תלוי מי, מה שנקרא, מי בעל המילה בבית. אז צריכים להגיע להסכמים. אתה צריך לדעת מי בעל הבית. יפה, אז לוקחים מגשר, מאוד מאוד חשוב בזוגיות, תמיד, תמיד, תמיד דיברנו על זה בשיעורי זוגיות שלנו, מאוד חשוב, מאוד חשוב, לפני החתונה לסכם על מגשר, תקרא לזה מגשר, תקרא לזה בורר, תקרא לזה חבר קרוב, מישהו שהוא לא קשור אליו, לא נוגע בכם, ויכול להיות אובייקטיבי, ושאתם שתיכם מעריכים את דעתו, והוא חייב להיות חייב להיות מגשר לפני החתונה, ואם אין לכם, אז תקבעו לעצמכם עכשיו מגשר. זה מאוד מאוד חשוב, להרבה מקרים. יש מגשר והוא מחליט. והוא יודע, זה מישהו חכם שיודע למצוא את, אתה יודע, מה, זה נקרא בשפת ההלכה מפשר. למה קוראים לזה פישור? כן, אבל יש... גישור, פישור,
יש לה הרבה מושג... אתה לא מכניס את עצמך למקום שאתה יהיה לך... ברור שאתה... על ימין ועל שמאל יהיה לך ריבים כל היום. סליחה, ברגע שאתה חי עם אישה בבית, באופן טבעי. החילוני תמיד צריך להתפשר יותר בשבילו, אין מה לעשות. למה? מה זאת אומרת? למה? כי פתאום מישהו שומר שבת, אתה צריך יותר לכבד אותו ויותר לזה. אבל אם מישהו חוזר בשאלה, אז... אבל כמו שאומר בקודם שיש לך רשיו של 1-22, אז הדתי יכול לתת את האחד, לעומת 22 שהחילוני ייתן לו. לא, מה שאתה אומר למעשה, זה הטיעון שמצדיק הרב קוק, שאומר הגלה מלאה והגלה ריקה. כשהגלה מלאה במצוות ובחובות, אז הגלה ריקה זזה לכבודו. אבל בשביל, אבל... היום זה קצת בעיה. יש לך פה בחור שחזר מתשובה וכל המשפחה שלו לא דתייה. יש לי אישה שחוזרת לאדם. הוא אבל הצליח להתמודד עם זה כמו לא פחות. דרך אגב, אם אתה רוצה לשמוע משהו מעניין מאוד, אם אתה רוצה לשמוע משהו סוציולוגי מאוד מעניין, אם גבר חוזר בתשובה והאישה לא, זה ייגמר ברוב המקרים בגירושים, אם האישה חוזרת בתשובה והגבר לא... אנחנו עדיין עם האימא והזה, אז קודם כל להגיע למגשר. למצוא את הנקודת האמצע, להגיע לאיזשהו פשרה, להגיע לאיזשהו הסכם שלום. זה אחד. בנוגע למידת הכעס, הכעס נובע כמובן מפער גדול שבין הציפיות שלך לבין מה שאת נפגשת במציאות. את צריכה להיות יותר מציאותית, צריך להיות יותר מציאותית. במקום להשלות את עצמך שיהיו דברים לרוחך, אל תצפי שיתחשבו בך. תורידי רמת ציפיות, אך שלך לא, את מצפה שהוא יתחשב בך, אל תצפי. תצפי שלא יתחשב בך, ואם הוא יתחשב, זכית. אז פחות יתאכזבי, וממילא יהיה לך פחות ניסיון במידת הכעס. ענה זה שי ויסמן. הפסק תפילה עמידה בגלל כעס. הוא הפסיק, מעתי בתפילת העמידה, כעס גדול, קבע שתיצרי, וגרם לי להפסיק מתפילתי, ונזקקתי לשבת מספר דקות, להירגע ושוב לחדש את תפילתי. האם טוב שכך עשיתי? זה טוב שעשה ככה? להפסיק באמצע העמידה? מה שווה התפילה אם יש בכעס? יכול להיות, אתה צודק. אם אדם לא מסוגל להתפלל, מותר להפסיק עד שירגע ויחזור לתפילה ראויה. כמובן שאסור לדבר או לעשות מעשים שגורמים לזלזול בתפילה. עצם ההפסקה בשקט שנועדה לאפשר את המשך התפילה מקודשת ונחשבת לתפילה בעצמך. וכדאי לברר עם עצמך בכל זאת שהכעס הזה מיותר וחסר ערך כדי שלא תגיע לכך בפעם אחרת. עכשיו שאלה אחרונה 14, אבל אני לא הבאתי את השאלה בגלל שאהבתי את התשובה או משהו, כי אני עברתי על הרבה שאלות מן הסתם לפני שהבאתי אתכם לשולחן, אבל אני רוצה שתבינו מה מידת הכעס גורמת. ובכל אחד ואחד, גם אני, יש לי מידת הכעס, ואני כל מה משתדל לעבוד על זה, ולכן גם עשיתי את השיעור הזה, שנוכל לעבוד על זה ביחד, וכל אחד זה. אבל בואו תראו רגע שאלה יפה. למה זה גורם בעצם הכעס הזה? מה זה גורם? אנחנו בתור אבות, ובתור אחים, ובתור חברים, מה גורם מידת הכעס? מהצד השני של הבן אדם. קצת רקע. שלום. שלום רב, קצת רקע. אבא שלי הוא אדם כעסן ממש, הוא כבר בן 60, הוא מודע לבעיית הכעס שלו, אבל הוא לא עושה כלום לטפל בה, הוא אדם דתי. העניין הוא שכל פעם שהוא צועק על אמא שלי, או עליי, או על אחי, אני מפתח רגשות טינה אליו. וכמובן שמפאת כיבוד, אסור לי לריב ולהתווכח איתו. ניסינו במשפחה לדבר איתו בצורה יפה, ולא הועיל. שימו לב, הבן הוא מפתח טינה, מה שאמרנו, הדרך הקצרה והארוכה הזאת, וזה חוזר עליו כמו בומרנג, הבן מתחיל לשנוא את האבא. הוא אומר שלוש שאלות. האם חובה עליי לאהוב את אבא שלי מהתורה? שאלה טובה. שנייה, בוא נסיים את השאלה ונענה. האם זה בסדר להתנהג כמוני? האם לדבר עם אמא שלי על אבא שלי דברים רעים? זה בתקן לשון הרע. איך התורה רוצה שנתנהג אם כל פעם נבליג ונתגבר על הצורך להוציא הכל ולכעוס על אבא? הרי זה לא בריא לשמור בפנים ואני אפחד שבסוף אני אשתגע ויתפוצץ עליו. ככה הוא כותב. איפה כתוב בתורה שאתה חייב לאהוב את אבא שלך? לא כתוב, אתה צודק. אז יופי, לא כתוב. אז אין צורך לאהוב. נכון. אתה צריך להיות ירא, כן. אבל יש גם גבול מסוים. אין בתורה חיוב לאהוב את אבא. אחרי כמוך. אתה צודק, כל יהודי צעיר. הוא לא ראי, הוא אבי. כל יהודי צעיר.
אוקיי. יודע מה, אני אגיד לך מה, אתה מכיר את המהר"ל מפראג, שמעת עליו? גדול, אחד מגדולי הגדולים שהיה לנו אי פעם. כן. חכם מאוד בקבלה וכן הלאה, כולנו שמענו עליו. הוא אומר יותר מזה, אין בתורה חיוב כמובן לאהוב את אבא, יש מצווה לכבד את אבא, והמהר"ל יותר מדגיש את זה, הוא אומר, כותב שלא רק שאין מצווה לאהוב את אבא, אלא מערכת יחסים של האהבה לא מתאימה בין הבן לאב. מערכת יחסים של אהבה בכלל זה לא מתאים בין אבא לבן. אברהם ויצחק את השם שלו. למה? האהבה היא מחברת, ומקרבת ומחשיבה את הבן כאחד עם האבא, וזה לא כוונת התורה. אתה לא באותו גובה של הבן שלך. זה לא קיבוץ. זה לא... אז מה, אתה מכבד את אבא שלו, לא אוהב אותו? כן. זה מאוד מאוד מדהים. תגיד את זה לבן שלך. אז זה עדיף. לא, לא. עשרת הדברות, כל יום תכבד את אביך. אתה יכול לא, אתה לא חייב לראות. אתה לא תכבד. זה צריך להיות של יראה וכבוד. זה הבסיס כאילו. זהו. אמרנו. אותו דבר. גם אחי, אני הכי סוג ראשון, אני חבר של הילדים שלי. איזה ילד לא חבר? שקר, חבר שאף אחד לא... לא. אבל לא, הוא דיבר על אהבה. מה זה אף פעם לא חבר, אף אחד לא חבר? כל ילד אוהב את אימא. אני יוצא איתם לבר. אולי ההגדרה היא... אולי ההגדרה היא... לא, גם יוצא איתם לבר, זה עדיין... אתה לא... זה לא עובד ככה. אולי ההגדרה היא לאהוב ולא להיות חבר. זה אולי ההגדרה. תאהב אותם, אני אוהב. אני חושב מה שאבי אמר, שקודם כל, ילד צריך לכבד את אבא שלו. קודם כל. אולי עצם העובדה... וזה עשרת הדיברות. עצם העובדה שאתה לידו פיזי, אתה מכבד אותו. אבל שלא לאחד אומר, זה לא רע, זה אסור. אז זה... אבל אתה לא... אין לך בעיה, כי אתה לא... אתה לא פוגע בו כרגע לידו, אתה אומר, הוא דברי. כי זה אותו דבר שאתה חושב עליו, מה שאתה חושב עליו בשכל שלך. גם אם אתה לא אומר את זה ב... שתי ביקיות. בכל. בדיוק. חברים יקרים, הרבי מלובביץ' ממקום אחר כותב את זה, שכל יום בן אדם צריך לשבת חצי שעה לפחות, ולחשוב איך... חצי שעה. כל, תקשיבו, לשבת בשקט חצי שעה כל יום, ולחשוב איך אני מחנך את הבן שלי, איך אני מניע אותו, איך אני נותן... חצי שעה לחשוב על זה? כל יום. אני עושה את זה שעתיים. כפול מספר הילדים. כפול מספר. אני צריך לדבר על זה שעתיים ביום. פעם שאלתי... אני כל היום חושב מה להגיד להם, מה לעשות, איך לעשות. טוב מאוד. היום בבוקר יצאתי עליהם, חלילה. בוא נראה את התשובה המעשית, בוא נראה את התשובה המעשית שלו למקרה הזה. אבל שימו לב כמה אבא כעסן, כמה חבר כעסן, כמה בעל כעסן. יכול לבצר בעיה מאוד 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 עמוקה. הוא לא פשוט עושה, במקרה שלך הייתי אומר שעיקר עבודתך היא להתרחק נפשית מלהיות אחראי על אביך או מעשיו, בזמן שאבא כועס עליך, אתה יכול לומר לו, אבא, קשה לי שאתה כועס עליי וזה מרחיק אותך ממני. אתה יכול להשתמש במשפט הזה ולחזור על עצמך, קשה לי שאתה כועס עליי וזה מרחיק אותך ממני. אתה לא צריך להתחצף לאביך או לנסות לשנות אותו. נראה שהוא לא חושב שהוא בסדר בכעסו, אך תנסה מתוך התרחקות מהתלות בו לרחם עליו במקום לכעוס. הוא אומר לו, קודם כל אתה צריך להמיר את עצמך, לענות לאבא בצורה יפה ומכבדת, שזה לא עושה לכם טוב, ואתה בעצמך לא צריך לכעוס עליו, אתה צריך לרחם עליו. אתה צריך לרחם עליו. רגע. רוני, טוב שהגעת, הגעת בדיוק בזמן הנכון. גם הצורך לגונן על אמך לא יבוא בדרך נקיטת עמדה בפני אביך כנגדו. כל דיבור עם אמך בכדי לבטא את הקושי שלכם בקשר עם האבא, אין בכך לשון הרע, זה דיבור לתועלת. ששש, רגע. אז הוא אומר, שאתה מדבר עם אמא שלך, הוא שאל פה שאלה של לשון הלכות הרע, שאתה מדבר עם אמא שלך בנוגע לאבא שלך, ואתם רוצים לטפל פה, לבטא את הקושי, אין בכך לישון הרע, זה דיבור לתועלת. הדרך שלא להתפוצץ מכעס על אבא, לא יעשה על ידי כעסים גלויים אליו, אלא בדרך של התרחקות ודיבור, ולא עם אבא, אלא עם אחרים, כדי לקבל את הדברים בפרופורציה. בעזרת השם, שהשיעור הזה יהיה לזכות משפחת צידון, לאוקומוביץ', אזוגי, בוטל, אמון, פלדמן, פלדברנט, גרינברג. רינברג, משפחת אחדרי, משפחת אביאל, משפחת קוטלר. כל אלה שכועסים על האבא שלהם. נשאר מה.
לרפואה של רחמים בן מרים. איך? רחמים בן מרים. רפואה, רחמים בן מרים, רוזה בת משה, משה בת רוזה. עקיבא בן שרה. עקיבא בן שרה. יו, מה השם משפחה שלך? לוסטין, כל משפחת לוסטין. צור, מה השם משפחה? אפטר. כל משפחת אפטר, בעזרת השם. כל הבשורות טובות. ערן, מה השם במשפחה שלך? פינקר. פינקר. משפחת קוגן. משפחת קוגן. משפחת קוגן. לא לשכוח לשתף את השיעור. הבעיה, מה המשפחה במשפחה שלך? ניסים. ניסים. התכוונתי לרפואה שלמה, לא ידעתי שאמרתי לו. רפואה שלמה, לא, אמרתי לו. רפואה שלמה. משפחת אסיס. אין כבר לא כעסים. בכל שער שכל חיילי צהר יחזרו הביתה בשלום. אמן, אמן, אמן. חזק וברור.